כתבתי פה משפט, מה אנחנו עושים פה? כאילו, מה אנחנו עושים פה? גם אפילו בשעות האחרונות אנחנו בסוג של תיבה, ופתאום היה תזכורת שיש בחוץ. בכל זאת רציתי לדבר על למה אנחנו פה, למה בכלל התכנסנו, מה השליחות שלנו. אז לפני פחות מ3 שנים נפגשנו לראשונה, בעיקר מתוך תחושה של בדידות, של שונות. הימין הדתי הלך והתחזק בשפתו האגרסיבית, ואנחנו היינו צמאים להיות ביחד, עם מי שזוכרים שיש גם תורה אחרת. אבל אז קרה עזה, והמציאות נהייתה קשה פי כמה. המלחמה יצרה שפה דתית ומעשה דתי שלא הכרנו. תמיכה מוצהרת ופעולה של הרג של פלסטינים, של הרעבה תוך כדי הכחשתה, תמיכה באלימות יומיומית בגדה המערבית, סולידריות בסיסית ביותר כלפי החטופים שלנו הושכחה. העולם הפך והתהפך ונהיה פשוט כל כך קשה, ואנחנו כאילו בתיבה משלנו, במציאות אחרת, מציאות מקבילה. השמאל האמוני צומח וגדל, פעילות ופעילים מבני אברהם שומרים שבת עם רועי צאן בגדה ומגנים עליהם. הקמנו קבוצות מורים, תשתית לשנת שירות שתהיה שנה הבאה, מדרשה אמונית שבדיוק מסיימת מחזור שלישי, עוסקת בלימוד תורה ואקטיביזם ברחבי הארץ. הוצאנו 4 ספרים בהוצאת מקום, בחורף הקרוב אנחנו נשיק כתב עת. השמאל אמוני גם קם בארצות הברית, בקרוב ייפתחו עוד סניפים בארצות הברית וגם ברחבי העולם היהודי ממש בחודשים הקרובים, ובעיקר אנחנו לומדים המון תורה בעשרות מפגשים בכל רחבי הארץ. אבל מה אנחנו עושים פה? מה המשימה? מה המטרה של הדבר המקביל הסותר הזה? זה כתוב במסכת פאה, אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. כיבוד אב ואם, מילות חסדים והבאת שלום בין אדם לחברו, ותלמוד תורה כנגד כולם. אז כן, אנחנו רוצים לאכול פירות בעולם הזה, אנחנו רוצים לסיים את המלחמה על עזה, לחיות בבטחה פיזית ומוסרית, ולכך אנחנו עמלים יום יום וצריך להמשיך לעבוד. כיבוד ההורים שלנו, כיבוד תורת החמלה של אבינו ומוסר הרחמים של אמנו. גמילות החסידים שלנו היא הדאגה המתמדת לחלש של עירנו ושל ערים אחרות. הבאת השלום בין אדם לחברו פירושו חתירה לשלום אמיתי בין יהודים ופלסטינים בארץ הזאת, שהיא בעיקר ארץ השם. תלמוד תורה כנגד כולם. התורה שלנו היא תורה שכנגד, עומדת כנגד מול תורתם החדשה של אנשי הכוח מימין, וטובעת להזכיר מה הוא רחום, אף אתה רחום. היא עומדת גם כנגד קולות החוששים מיהדות בארץ, ומזכירה לא רק שהקול הדתי אפשרות אמיתית כחלק מהדרישה לשלום, אלא שהקיום היהודי בארץ ישראל הוא בשבילנו שאלה דתית, והשל לבבינו ועל נפשנו נמצאים דברי השם, שאם לא נזכור את דבריו אזי נאבד מהארץ הטובה הזאת, אשר תנאי תמידי לנוכחותנו בה היא התנהגות מוסרית ראויה. התורה שלנו עומדת גם כנגד או מול אחינו הפלסטינים, שותפינו לאדמה הקדושה הזו. כדברי שמואל הוגו ברגמן, חסד עשה הקדוש ברוך הוא עם עם ישראל, שביתו הלאומי הוא מולדתו לשני עמים. אם נדע לחיות את התורה שכנגד, נוכל לאכול את פירותיה של הארץ בעולם הזה, גם אם שכרנו המלא שמור לנו לעולם הבא. זוהי מלאכתנו כאן. תודה לכל מי שהשתתף בבניית הכנס הזה. תודה לתמיר גולן ואופיר רווה, לעבודה שלכם ללא משרד בחודשים האחרונים ובשבועות ובימים האחרונים. תודה לשרון שחף שאולי צופה בנו על הליווי. תודה גדולה למפיקה שלנו קרן עופר על העבודה העדינה והשקטה והמקצועית מאוד, ותודה גדולה מכולם ליעל גדיניאן על ניהול כל העבודה, כל הכנס הזה בעצם שלה, על המחשבה ועל הטון הרגיש והמתאים לימים האלו. תודה גם לכל ראשי הצוות בשמאל האמוני וכל הפרויקטים והארגונים שצמחים, ותודה בעיקר לכולכם הערב. אנחנו שמחים שאתם כאן איתנו, יש לנו עוד המון עבודה לעשות בימים ובחודשים ובשבועות ובשנים הקרובות, לבנות עתיד טוב יותר לילדינו, והלוואי שנזכה לכך. בבקשה, יש לנו הופעה עם שאנן,
אז תודה לכולם.